אז מה קורה חברים? כאן ערוץ המיקמק, ואני הולך לשחק מיקמק, והיום בסדרה החדשה שלי אני הולך ליצור שחקן, מה שאומר שאני כאילו נעשה עכשיו דבר ליצור מיקמק חדש, זה לא משנה לי. אני אעשה מיקמק בצבע חום, ונקרא לו, איך נקרא לו? נקרא לו מיקי 132, ככה נקרא לו. אי אפשר אז לא נורא, אז נמחק, נקרא לו, איך נקרא לו מיקמק 1324. זה המשך. אי אפשר אז נעשה מיקמק 13200, זה יהיה השם. אני אעשה עכשיו סיסמה, הסיסמה שלי תהיה, אני לא אגיד את הסיסמה, אני אעשה אותה. כי עשיתי את הסיסמה, עכשיו אני אעשה את האימייל שלי, מי שרוצה לשלוח לי כל מיני הודעות וזה לגבי סרטונים. הג'ימייל שלי הוא זה thegiant455@gmail.com. אני נולדתי בתאריך 2004 בשלישי לראשון. המשך. מה נעשה? צ'אט מאובטח מובנה מראש או צ'אט מאובטח רגיל? נעשה צ'אט מאובטח רגיל. אם מחכה לך מייל תודה, כדי שתאשרו אותו תוכלו לקבל עוד מטבעות. זה לא כזה משנה לי. נעשה סחורות עם המחשב זה ונעשה להתחיל. איזה שרת נבחר? את זה אני לא יכול, כי זה אני יכול רק לבעלי דרגה 10 בלבד. אז אני אבחר אחד מאלה. אני אבחר את שרת אננס. אנחנו עכשיו נלך להשיג קצת כסף ונקנה דברים. אנחנו נלך עכשיו להשיג קצת כסף זה אנחנו. הנה עכשיו זה אנחנו. ננמיך קצת את הקול. השתקתי קול ואת הצלילים שלו. זה המיקמק שלי, אני דרגה 1. זה השם, זה הסכום כסף שלי. בינתיים יש לי 0 פריטים, אין לי כלום. אתם רואים? אני עכשיו אלחץ X. אני עכשיו לא המיקמק שלי. אני אלך עכשיו למפה. אני אלך עכשיו למפה. יש לנו פה עכשיו מפה. אני אלך למיקסינימה ואני אלך לשחק בזה. אוקיי. משחק בגיבורי על, כן. איך משחקים אני לא יודע. לחץ על X כדי להשתמש בכוח העל שלך. אם אני רוצה... רגע. אוקיי, הבנתי. חזור לתפריט, הייתי צריך ללחוץ. רגע, זה קצת לא עובד לי. טוב, אני אחזור לכם אחרי שאני... טוב, איך קוראים זה? נו, זה סתם, זה מיקמק שלי, אבל הוא הורחק. זה סתם מיקמק שלך לי. זה רעננתי את הדף, אז אפשר קיווי כי זה מלא, אז נעשה... אני אוהב קוקוס, אז נעשה קוקוס. יאללה, מתחבר לעולם המיקמק, זה טוען מהר מדי. אוקיי, עכשיו אנחנו במיקניון. נעשה זה מיקסינימה כמו שאמרנו למשחק. אוקיי, התחיל משחק. אני אעשה עכשיו ככה כי אני לא טוב בזה כל כך.
אני קצת טוב בזה, אבל אני לוחץ הרבה פעמים. אני מתחיל להתקדם בזה. זה X. זה עושה לי עכשיו לבד. כי עושה לי כוח טוב. לחץ מלא רווח. רגע, בוא נפוצץ אותו קודם. זה ככה, טק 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 טק. אוקיי, זה קצת קשה לי. אני אעשה עכשיו ככה. אוקיי, אני בכוח מלא. וואו, זה לייזר. איזה לייזר יש לי פה. יש לי פה לייזר טוב, יש לי פה לייזר מצוין. ועכשיו אין לי אותו, כי זה לזמן מוגבל. עדיף את הכוח הזה, כאילו, כי זה כוח סבבה וזה לא אכפת לי כל כך. יאללה, צריך להפציץ את השניים שפה. הופה, X. נעשה X. הופה. אוקיי. לא, עליתי. לא, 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 לא. לא. אוקיי, אני מתחיל להיות טוב, חברים. אני ב-9,000 נקודות. 10,000 נקודות. שזה ממש טוב. אוקיי, אני צריך לפוצץ את כולם. זה הלייזר הבינוני. זה לא הלייזר החזק, זה הלייזר הבינוני. זה אותו זמן כמו הלייזר הרגיל. אוקיי, אותו אני מכיר, אותו אני צריך לבוא אליו ולתת לו אגרוף. אוקיי. אוקיי, עכשיו... אוקיי, עכשיו אני מול מונדו. עכשיו אני מול נעשה X. זה ממש קשה, זה ממש קשה. זה פעם ראשונה שאני מנסה. וואי. זה קשה, עכשיו נעשה X. עכשיו זה עדיין נשאר לי. עכשיו עדיין נמשיך ללחוץ. וואו, זה היה קשה. וואו, זה היה קשה ממש. וואו, זה ממש קשה. או X. יאללה, נעשה לו ככה. יפה. אוקיי, זה ממש קשה. עכשיו אני אעשה את הלייזר הגדול. אוקיי, הרבצתי לו ממש חזק.
זה היה קשה. זה היה קשה. יש לי עוד 2 ניסיונות, כי אם אני נפסל בהם, אז אני מת, אני נפסל. ואני יוצא מהמשחק עם 14,000 נקודות. וואו, זה היה קרוב. יש לי עוד חיים אחד, לא יודע למה. לא מבין למה. לא נורא. הפסדתי והרווחתי 15 מטבעות, שזה גם טוב. עכשיו אנחנו נלך לג'ונגל, נלך למשחק הזה, בלעוף על המיקמק. אני אנסה, הנה, האם ברצונך לשחק בלעוף על המיקמק? לא, אני לא אשחק עכשיו כאילו. אני אלך לשם. אני אכנס לתוך הדבר הזה פה. מעבדת הטריוויה, טריוויית ההפתעות. אני אכנס לטריוויית ההפתעות. אולי אני אקבל שם משהו אם אני אצליח. בואו נראה. אני נותן לי שחקן נוסף. טוב, אם אף אחד לא רוצה לשחק איתי אז זה לא כל כך נורא. אולי נראה לי צרפתי, לא טעיתי. זה עניתי נכון, זה היה סתם ניחוש. אוי, לא טעיתי, לא נורא. אוקיי, באיזה שנה הומצא מקל הגלידה? 1922. ניחוש? עניתי נכון. גלידה שאיננה מכילה חלב או שמנת קרויה. ג'לטו. לא מכיר. באיזה הומצא גביע הגלידה? 1903. מה מקור שם גלידה? ג'ילד. לא מכיר. שוקולד. מה? גלידה אמריקאית היא טמפרטורה... לא מכיר. ישראל מיוצרות גלידה גדרה? לא מכיר כלום. לא יודע כלום. טוב, יאללה. איזה אנשים יאכלו טבעונים? באתי לחוץ טבעונים, אבל זה לא עזר. אני אנסה שוב. יאללה. אוקיי. שף קונדיטור המתמחה בייצור גלידות נקרא ג'ילדור. לא. צוענית הגלידה זה בערך ב-61 זה היה. באיזה מדינה לא טעיתי. מוזר. גן יבנה. איך נהוג להכניס גלידות לתוך בציק ולטגין בשמן? בהודו? לא. מקור שם גלידה ג'ילד. 1903. ג'לי. וואו. המגנום ב-89 נוצר. ענית נכון. ממתין. הטעם הגלידה האהוב ביותר הוא וניל. השם למילקשייק הוא קציף חלב. לא מכיר? בשנה הומצא מקל הגלידה. 22 נראה לי. כן, עניתי נכון. וניל הוא גם פשן, לא. מפעל גלידות פלמן הוקם בחיפה? וואו. גביע הגלידה הראשון היה בצורת לא כדור? מי מהבאים? התחה. באיזה מצב צבירה נהוג לאכול כל תשובות נכונות? הפסדת במשחק כיוון שטעית 10 פעמים, נסו שוב. אוקיי, זאת הולכת להיות הפעם האחרונה. אם אני אפסיד, אז אני אלך לנסות בלעוף על המיקמק. יאללה. מפעל גלידות פלמן הוקם ברחובות. מי מהבאים? התחה אני זוכר. גלידה נפוליטאית ומרציפן. לא מרציפן, אין בעיה. גלידה אמריקאית מאוחסנת במינוס 20 מעלות. לא, גלידה סברינה. לא. איזה מצב,
כל התשובות נכונות. היית ממתין. ג'לטין. את הגלידות המציאו באיטליה. מעניין, לא? לפחות 15. יאללה. תות. וישראל. בית חנן. אוורירית יותר. יצרנית הגלידה נוצרה ב-61, את זה אני זוכר. גם המקור של גלידה, ג'לי גלד. לא, הפסדתי 10 פעמים. אז טוב, אני אנסה פעם אחת בזה, ואז אני אלך לפועל למקמקים, אני אנצח, ואם אני אפסיד. מהו השיא? 2.41. כבר בגוף שהפין נעזר בו חדק. מתי נחתם? 94. זה אני לא זוכר. איזה יצורים נשארו ללא שינוי? 250 מיליון שנה. טלפים. לא טלפים, מהר. בוסניה. מי מהם? מה זה שושנן? סוג של פרח. טוב, עקב סגירת המשחק הפסדתי. עד עכשיו אני אלך לעוף על המיקמק. בוא נראה כמה זמן אנחנו בסרטון כבר. אני רק עכשיו הורדתי את התוכנה הזאת, אני לא כל כך מבין אז. זה לא כל כך משנה. ונלך לפה. עכשיו המשחק קצת טוען לי. טוב, אני רואה שזה קצת נתקע, אז אני אחזור לכם רגע. סליחה, אני אחזור לכם שאני ארענן את הדף, ואז אני... אוקיי, חזרתי והנה זה עבד לנו, והמיקמק שלנו יהיה פה. אני עכשיו אלך למעבדה, אבוקדו, נלך לשרת אבוקדו. חוף הים, בסדר, זה תודה שאני עכשיו נותן למיקמק. כן, אני רואה שזה עדיין לא טוען לי, אז אני ארענן שוב את הדף, ואז אני... אוקיי, חזרתי, רעננתי את זה. אנחנו נלך למיקמק. אנחנו נלך הפעם לקקטוס. אוקיי, זה נטען כבר. אנחנו נלך למעבדה. אוקיי. טוב, נזור המעבדה. אני רואה שזה בקצה זה נטען. אוקיי, הנה זה נכנס לי. רציתי לעצור פשוט את הסרטון ואז לרענן, אבל לא משנה. בואו נראה בכמה דקות אנחנו ב-20 דקות. כשנגיע ל-30 דקות של סרטון, אני
אני אפסיק כי 30 דקות סרטון זה הרבה זמן. אנחנו עכשיו עונה 2 נעשה, או עונה 1 או עונה 2, מה שייצא. אנחנו נצא בינתיים, כנס שוב. הוא מנוי ל7 ימים, נראה טוב. אוקיי, הוא נראה מלחיץ. אוקיי, עונה 2. אוקיי, השיקוי של השיהוק. לא נעשה, כן, השיקוי של השיהוק. שחקו עכשיו. אוי לא, הראש העיר הפך למיקי ולי. חייבים להזריק לראש העיר את השיקוי הנגד לפני שהעיר תהפוך למיקי ולי סיטי. אוקיי. מה שם החנות שבה מופיעות הטלוויזיות? מיקרוסופט. מיק משהו. סתם. נעשה קטלוג בינתיים, 125. בינתיים אני לא יודע כמה אני לא יודע כמה יש לי. אני אעשה ככה. אעשה את זה. אוקיי, אין ברשותי מספיק, אז אני לא יכול לרכוש. נעשה בחזרה לרשימת הפרקים אנחנו נעשה יצאת המונדו. מה יש לי מונדו בסל? to team. קיבלתי 15 מטבעות. מה אוכלים נקרא לי לאורך דין בזמן הקרב? מסטיקים. פופ קורן. כמה משגרים יש לסקייטבורד של ג'ימבו במשחק? 2. יפה, קיבלתי 30 מטבעות. מי הפרקליטה של מקס במשפט? זוהי? לא. ככה, אוקיי. לאיזה דו-קרב מזמין את מונדו? מסטיקים. אקדח מסטיקים. איזה הברקה יש לך עכשיו? טוב, אני אעשה קטלוג עכשיו אני אנסה לקנות משהו. קודם אני אעשה המקמק שלי. יש לי 35 מטבעות ויש לי 230 כאלה. אז אנחנו בינתיים נלך לקטלוג. אני רוצה לקנות את האוזניות האלה. אוזניות יפות לדעתי. אוקיי, תתחדש הפריט שרכשת. המקמק שלי. כל הפריטים נעשה. הכובעים, הנה יש לי פה אוזניות. נעשה לרשימת הפרקים. אליפות הסקייטבורד. אז אני חושב שאקסל יותר בקטע של תיאוריות מופרכות. זה אני לא מכיר. אוקיי. וכמה אנחנו? כי אנחנו ב-25 דקות. טוב, נראה לי ככה נסיים.
אוקיי, חברים, אני הייתי, אני שיחקתי עם מיקמק 13,200, או בקיצור 13200. אז אני הייתי איתן, ונתראה בפרק הבא.